שלום. סליחה, היכן השירותים כאן? שאלה מצוינת, איפה הנוחיות? הנוחיות. לפני זה אני רוצה להגיד לכם שאני מאוד שמח שבאתם אלינו, ואתם לבושות מאוד יפה. תודה. ואני אשמח לדעת איך קוראים לכם? רחל. רחל? אלה. אלה. ובכן, לגבי השאלה. ישר עד סוף המסדרון, כן. שמאלה, 3 מדרגות, בזהירות, יש כזה שלט צהוב שירותים, תיכנסו בזה. זה מאוד תודה. תודה רבה. בבקשה, בבקשה. נחמד. ממש עדי ומנומס. אתה השומר? כן, אפשר לעזור? ככה נראה שומר? כן, אדוני, ככה נראה שומר. איפה השירותים? שמאלה וימינה. סק. סק, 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 סק.